אמי הייתה נביאה ולא ידעה, לא כמו מרים הנביאה הרוקדת בתופים ובמציתיים, ולא כמו דבורה שישבה תחת התומר ושפטה את העם, ולא כמו חולדה הנביאה המלבאה עתידות, אלא נביאה פרטית שלי, שקטה ועקשני, ואני חייב לקיים את הכל, וזמן חיי עובר. אמי הייתה נביאה כשאמרה לי את דברי היום יום, פסוקים לשימוש חד פעמי, אתה תצטער, זה יעייף אותך, זה יעשה לך טוב, אתה תרגיש כמו אדם חדש, אתה תאהב את זה, אתה לא תוכל, אתה לא תאהב את זה, אתה לא תצליח לסגור את זה, ידעתי שלא תזכור, שלא תשכח, תיתן, תיקח, תנוח, אתה יכול, אתה יכול. וכשאמי מתה, הצטרפו כל הנבואות הקטנות לנבואה גדולה, אשר תגיע עדי נבואת אחרית הימים.